8:30 בבוקר, מחבל ערבי שנוסע ברכב מסחרי מאיץ לתוך מחסום בל סמוך לבית חורון, פוגע בקצין צהל ופוצע אותו. המחבל יורד מרכבו חמוש בגרזן ומנסה להרוג את הקצין המשמש כסגן מפקד פלוגת חילוץ והצלה בפיקוד העורף. למרות פציעתו כשהוא שוכב על הקרקע, מפגין תושייה ומצליח לפתוח באש ולחסל את המחבל. כוחות הצלה שהגיעו לנקודה העניקו לקצין טיפול ראשוני שמציל את חייו, לאחר מכן פינו אותו לבית החולים שערי צדק, שם עבר ניתוח ממושך שבסיום התייצב מצבו. הוא סובל מפגיעה רב מערכתית, הגיע במצב לא יציב, עבר הנשמה והרדמה וטיפול ראשוני בחדר טראומה שייצב את מצבו. כעת הוא נמצא בבדיקות הדמיה ולאחר מכן יעבור להמשך טיפול בחדר ניתוח. יותר מ5 פיגועים התרחשו בחודש האחרון במעברים, מה שמעלה את השאלה האם נעלי הבטיחות ובפרט הנעלים המבצעיים במעברים נותנים מענה הולם נגד הטרור. גם בפיגוע הזה הקצין עומד לבדו ללא לוחמים שמאבטחים אותו, חשוף לחלוטין עד אשר המחבל דורס אותו בעמדת הבידור. כוחות הפלוגה ביחד עם כוחות הגדוד ממשיכים להגן על אזור חבל בן שמן וכביש 443, נמשיך להיערך אל מול איומי הטרור הנוספים, על מנת להבטיח את שלומם של תושבי מדינת ישראל. ותוך כך, לצד גל הטרור המתמשך, גם פעילות כוחותינו נמשכת בתוך האזורים הערביים ביהודה ושומרון. הלילה לוחמינו לחדו 10 מחבלים החשודים בביצוע פעולות טרור. בצהל ובשבק מודים כי כרגע אנחנו נמצאים בתקופה של פיגועי השראה, מחבלים יוצאים מביתם נחושים לבצע פיגוע, וכמעט שלא ניתן לעצור אותם טרם הביצוע, מה שמקשה מאוד על המלחמה בטרור.